אקשן. זה בעצם, זו העבודה שאני מציגה כחלק מתערוכת בחירה. כאשר אני בחרתי להציג את מכתב ההתנצלות שכתב לי רפי לוי, זיכרונו לברכה, שבעצם היה המורה שלי לפני 25 שנה בערב במדרשה, עוד כשהיא הייתה ברמת השרון, ובאותה תקופה, כל יום חמישי, אני חושבת שזה עד היום, עשו ביקורת עבודות, ואני הייתי ילדה קצת מטופשת, צעירה, הייתי בטוחה שאני ציירת ענקית, והחלטתי להציג בשנה ג' ציורים שלי, ושמתי עבודות באמת לא טובות. הגיעה לי הביקורת הנוראית שנתנו לי, אבל, זאת אומרת, זה בדיעבד, אבל החוויה הזו של המורים שנותנים ביקורת בלי לשים לב כל כך, שהם מדברים עם חבר'ה צעירים, שיש להם נשמה, שיש להם חלומות, והם בשר ודם. כולנו צריכים לדעת ללמוד לקבל ביקורת, אבל תלוי איך. וכשזה קטילה נוראית, וזה היה קטילה נוראית, אז אני חוויתי את הביקורת הזו בצורה מאוד מאוד קשה, ולא ויתרתי, כתבתי מכתב, קיבלתי אישור מהדיקנית, לתלות את המכתב עם שני עמודים על לוח המודעות, וכתבתי בעצם את החוויה הסובייקטיבית שלי, את הביקורת. כששאלתי שאלות במכתב הזה, מה המטרה שלכם כמורים, מה המטרה של המדרשה, כשאתם נותנים ביקורת כזו שהיא מאוד פומפוזית, עומדים כל הגוורדיה של המורים שהם גם האומנים הכי חשובים בארץ, ו בעצם מדברים על העבודות שלך, וכל הסטודנטים יושבים מסביב ומקשיבים, והדרך שלהם הייתה אז, בזמנו, שאומרים דברים בלי מסננת. זאת אומרת, פשוט קטילות מטורפות. ואני שאלתי על זה, שאלתי על, במכתב הזה, קבלתי על כך שבעצם הרגשתי מאוד מאוד קשה בביקורת הזו, ושאני חושבת שזה היה לא הגון ולא הוגן שאני כסטודנטית שמשלמת כסף למקום מכובד ולבית ספר ולמוסד אמנות כזה, צריכה לעמוד בסיטואציה כל כך קשה. ואחת השאלות שלי הייתה, האם המטרה שלכם זה לסרס, האם מי שהוא עומד בביקורת כזו הוא אמן, ומי שלא, הוא לא אמן, מה המטרה? ותליתי את זה, וזה עשה בלגן, התחילו לכתוב לי מסכימים מתאחרונית, ואנשים באו וחיבקו אותי, ווואו, אמרת את כל מה שלא עזנו להגיד, והיה קצת כזה מין, הייתה תקופה לא פשוטה, עם המון המון שיח סביב הנושא הזה, ואז רפי לוי התעלה את מכתב ההתנצלות הזה, שבעצם הוא מהווה איזה סוג של מניפסט מבחינתי, כי הוא מדבר פה גם על איך הוא רואה את עצמו כאומן, הוא מספר שגם הוא כאומן זכה ועדיין זוכה לביקורות קטלניות ולעלבונות באמצעי התקשורת, אז הוא מבין לליבי, ובנוסף הוא כתב עוד כל מיני דברים, ואחד אחד הדברים החשובים מבחינתי זה שהוא כתב, כנראה שעל כולנו להיות מוכנים לכך שעם הפספות נקבל לא רק מחמאות הנוטעות אשליות אצל המבוקר, ולא נראים לי מורים המתחנפים לתלמידיהם. טוב, גם אני מורה, אז אני חושבת שזה שיח שהוא חשוב, וזה משהו שהוא באמת, מבחינתי זה מכתב, כמובן שיש פה גם החפכים בכל זאת, נפגעת ממני, מתנצל מכל הלב וכו', והחתימה שלו, מבחינתי, עצם זה שזה כתב ידו של רפי לוי הדגול, השתעשעתי ולקחתי מסגרת הכי מצורצת שיש, נסגרתי בזהב, שמתי את זה כעבודת אומנות, כיצירת אומנות, שבה אני משתמשת בטקסט של רפי לוי. ובעיניי יש בזה משהו גם קצת עם הומור, בכל זאת, אני לא יודעת מה הוא היה אומר על זה. אני מאמינה שהוא היה צוחק. הוא היה מחייך למסגרת היפה
והמאוד בומבסטית הזו. אני מקווה שהוא היה אוהב את זה. זהו, נפטר האמת ביום הולדת שלי, בשביעי למאי, אני זוכרת, לפני, ב-2007 או 2008. ולא הספקתי אפילו להגיד לו שבדיעבד, עם השנים, חשבתי שהם בעצם צדקו, כי באמת העבודות שלי היו נוראיות. אבל באמת זה מעלה הרבה שאלות על הנושא של ביקורת, על הנושא של...